ב-1981 אבא שלי, יצחק ברססת, הקים חברה חדשה שנקראת הולנדיה. והולנדיה מכרה מיטות ומזרנים מאוד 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 מיוחדים עד עצם היום הזה. הכל הגיע מכאב הגב שלו כחקלאי מאוד מצליח, שכבר משנת 56 עסק בחקלאות בארץ ישראל, ופשוט שבר את הגב שלו, חיפש מזור לכאביו ומצא אותם בהולנד, ועל שם המדינה בעצם אנחנו נקראים הולנדיה. ב-1986 אני סיימתי את השירות הצבאי שלי, וכאחד שאוהב לישון חשבתי שזה אך טבעי שהצטרף לעסק המשפחתי. אבל אז אבא שלי אמר לי, אני לא הייתי רוצה אותך בעסק המשפחתי, והתפלאתי, אמרתי, איך זה יכול להיות, אבא? אני רוצה לעבוד בהולנדיה. לקח לי הרבה זמן לשכנע אותו, אבל בסופו של דבר, הוא הרים את האצבע החקלאית שלו, אתם יודעים, אצבע של חקלאי זה אצבע גדולה כזו, וקירב לי אותה לעיניים ואמר לי, אני מוכן שתעבוד בהולנדיה בתנאי אחד בלבד, שאתה תהפוך להיות מספר אחד. אני כמובן לקחתי כדברים שלו במלוא הרצינות, והתחלתי ללמוד ולחקור שינה בכל דרך אפשרית, אם זה בקריאת מחקרים ומאמרים, אם זה נסיעות בעולם לחברות שמתעסקות בשינה, חוקרות שינה, מייצרות מיטות ומזרנים, ולמדתי ואני עדיין לומד את הנושא הזה מאלף ועד תף, וכן, אני גאה היום להגיד שאני מומחה לשינה, ואחד הדברים החשובים שעשיתי, הפכתי להיות נציג של ארגון השינה העולמי בישראל, אני השגריר שלו בארץ. הארגון הזה מטרתו לקדם שינה ושיח על שינה בקרב הציבור, וכך אני עושה, ולכן גם כתבתי ספרים, שלושה במספר, שמדברים על שינה לכל ההיבטים, משינה של ילדים עד שינה של מבוגרים, ואפילו את שנת הצהריים, מה שאתם מכירים, שנץ או שלף שטונדה וכן הלאה, את תורת הפאוור נאפ, שינה שנותנת לנו בעצם בוסט להמשך היום, והספרים האלה נמכרים גם בארץ וגם בעולם בהצלחה גדולה מאוד, והם תורגמו למספר שפות. היום אני מקדיש את זמני מעבר לניהול הולנדיה, להיפגש עם אנשים כמוכם, גם בזום וגם בפגישות אישיות, בהרצאות ברחבי הארץ ובעולם, ולדבר על שינה כדי לנסות ולו במעט לעזור ולשפר את איכות השינה של האנשים שאני פוגש, וכתוצאה מכך גם את איכות החיים שלהם. והדברים שאנחנו נדבר איתם עליהם היום, אלה דברים שתוכלו לקחת כטיפים, כדרך ליישם אותם במהירות ובקלות כבר היום בלילה אצלכם במיטה, ולישון הרבה יותר טוב. הדבר הראשון שאנשים מדברים עליו זה כמה שעות שינה אנחנו צריכים כדי באמת להשיג את האפקטיביות ואת התוצאה שאנחנו רוצים לקבל משינה, טעינת המצברים לקראת היום הבא. ולא מעט אנשים, אפילו מבוגרים כצעירים, אני פוגש שאומרים לי, אתה יודע אבי, יש כל כך הרבה דברים לעשות בחיים, אני ישן בקבר, חבל על כל דקה שאני ישן, אני רוצה לטרוף את העולם. ואני אומר להם, לא, לא, תעצרו, תעצרו רגע. כדי לטרוף את העולם וכדי להספיק עוד וכדי לעשות טוב יותר, אנחנו מוכרחים לישון, ואסור לקצץ בזמן השינה שלנו, ואפילו לא דקה אחת. זמן השינה המומלצת, הזמנים המומלצים שלנו זה 8 שעות שינה בלילה. 8 שעות שינה. זו ההמלצה של ארגון השינה העולמי, שהזכרתי שאני הנציג שלו פה בישראל. עכשיו, 8 שעות שינה, מה זה אומר? האם אני יכול ללכת לישון ב-8 בערב, 8 שעות, ואז להתעורר וזה מספיק? האם אני יכול ללכת לישון בחצות ולהתעורר ב-8 בבוקר וזה בסדר? אז אני אומר לכם כך,
לא רק שחשוב להקפיד על 8 שעות שינה, חשוב גם להקפיד מתי אנחנו נכנסים למיטה והולכים לישון. ראשית, רצוי לשמור על שעות שינה קבועות. לדוגמה, אני ישן כל יום בסביבות השעה 10 בלילה. אני ישן 8 שעות מהשעה 10 בלילה. גם לכם, השעה המומלצת להיכנס למיטה היא בסביבות 9:30-10 בלילה. אז נכון, נגיד שיש טלוויזיה וחדשות וכן הלאה, אבל זה בערך הזמן שאנחנו צריכים להיות מוכנים לשינה. כדי להיות מוכנים לשינה בשעה הזו, זה לא רק להגיד, אוקיי, הנה הגיעה השעה, אני הולך לישון, יש מספר דברים שאני עושה קודם הכניסה למיטה. הדבר הראשון זה בשעות הערב, אני מנמיך את הווליום בטלוויזיה, ואני מעט מחשיך את התאורה בבית. כדי ממש להיכנס למוד של שינה, לזמן של שינה, אני פשוט מתחיל להאט את הקצב, כי אי אפשר לרוץ 100 קילומטר לשעה ופתאום לעצור בבת אחת, זה לא ניתן. צריך ממש להתחיל להאט את הקצב לאט לאט. ואז אני נכנס למיטה, אני כבר מוכן לשינה. הדרך שלי להירדם זה על ידי קריאה של כמה עמודים בספר מעניין, או אפילו, תתפלו, צפייה בטלוויזיה ממש של כמה דקות, באיזה תוכנית ריאליטי רדודה או כל דבר אחר שתבחרו, זה מכניס אותי למצב של שינה, ואני זוכה לשינה טובה ונעימה במשך 8 שעות רצופות. נשאלת השאלה, איך זה יכול להיות שאני יכול לישון כל לילה באותה שעה 8 שעות? והתשובה לכך, והסוד, נמצא פה בספר שכתבתי, נפ סוד השינה המושלמת. אני אחד האנשים המאמינים ביותר בנמנום של שעת הצהריים. שימו לב, לא אמרתי שנץ, אמרתי נמנום. נמנום של 20 דקות אחרי ארוחת הצהריים ייתן לי בוסט נהדר כדי להמשיך את היום ולא להיות עייף בחצי השני של היום, ובנוסף הוא גם יאפשר לי לא להגיע למיטה שאני כבר סחוט מעייפות, אלא אני נכנס למיטה כשאני מוכן לשינה בצורה טובה ויעילה. אז אם תקפידו על מספר הזהב הזה, 20 דקות נמנום בצהריים ו8 שעות בלילה, מובטחת לכם שנת לילה טובה ואנרגיה מעולה במהלך היום. תנסו את זה ותראו שזה עובד נפלא. איך אתה מכוון את השעון בבטן ל-20 דקות? זה קל מאוד וזה גם כתוב בספר. לא, זה אני יודע. יש לי שיטה נהדרת, שפשוט מאוד לוקחים כוס קפה אחרי ארוחת הצהריים, כוס אספרסו, קפה שחור, שותים אותו, ואז נכנסים לנמנום. על הכורסה, במיטה, איפה שלא יהיה. לקפה לוקח כ-20 דקות להשפיע על הגוף ולעורר אותו. ואז באופן אוטומטי, אחרי כ-20 דקות, אני מתעורר לבד, ואני לא נופל לשינה ארוכה, שהיא כן תפגע לי בשנת הלילה. אז חשוב מאוד להקפיד על כ-20 דקות של שינה בצהריים. האם שמת לב לאורך הזמן שאתה גם מצליח לסוון לך את השעון בבטן במחרות אפילו? סליחה, לא שמעתי את השאלה? האם שמת לב, אז הרי זו שאלה של גם של הרגל, כל הדברים הטובים שאתה מלמד אותנו פה, האם זה גם נכנס לאיזשהו הרגל, חיבה, הצלחת לכוון את השעון הביולוגית שלך לדברים הללו? ממש כך, וזה כל כך חשוב להקפיד על הזמנים. בשפה המקצועית שלנו זה נקרא היגיינת שינה. הקפדה על רוטינה קבועה שאנחנו עושים בזמנים קבועים. זמנים בהם אנחנו נכנסים לישון, וזמנים בהם אנחנו מתעוררים וקמים בבוקר מהמיטה. הגוף יודע ללמוד את זה, ואגב, בזמן מאוד מאוד קצר, הוא מתרגל לשעות האלה,
ואז זה הופך להיות באמת משהו אוטומטי, מה שנקרא זורם על אוטומט. כל נושא, אנשים שסובלים מבעיות שינה שקשה להם להירדם וכן הלאה, לאט לאט הדברים האלה נעלמים מהם, כי הקפדה על היגיינת שינה בפירוש משפרת לא רק את השינה, גם את היכולת שלנו להירדם בקלות. אתם יודעים שהמחלה הקשה ביותר שיש בעולם היום זה חוסר היכולת של האדם להירדם. פשוט מאוד, יש אנשים שנכנסים למיטה, ואני בטוח שזה קרה גם לכמה ממכם פה, נכנסים למיטה, רוצים ללכת לישון כי אנחנו עייפים, ואנחנו מתחילים להסתובב ימינה ושמאלה, ימינה ושמאלה, ולא נרדמים. עכשיו, למה אנחנו לא נרדמים? יש כל כך הרבה סיבות, מדאגות, בעיות, מחלות לא עלינו, יש הרבה דברים שיכולים להשפיע על כך שלא נרדם. והדרך להתגבר עליהם זה פשוט מאוד להכניס את הגוף שלנו לשגרה. שגרה טובה בכל דבר שאני מכיר, שגרה היא דבר טוב. ואם הגוף נכנס לשגרה הזו, הוא פשוט מצליח להתפטר מכל אותם בעיות ולבצע את השגרה שלו בצורה קלה ונוחה. בנוסף אגב, יש עוד כמה עזרים שאם תרצה תייחס אליהם עכשיו, או יתייחס אליהם יותר מאוחר, שיכולים לעזור לנו להירדם טוב יותר ומהר יותר. אנחנו תכף ניכנס לאביזרים גם, אבל אולי תרחיב קצת את המושג הכל כך חשוב הזה שציינת אותו, את היגיינת השינה. תיתן לאנשים בבקשה מבט קצת רחב יותר על המושג המופלא הזה. מעולה, היגיינת שינה בעצם זה בהחלט מושג מאוד רחב, והוא מדבר על כמה דברים. קודם כל מה שדיברנו על זמן קבוע, על שגרה. מעבר לכך, יש גם נקודה מאוד חשובה, איכן אנחנו ישנים. החדר בו אנחנו ישנים צריך להיות חשוך. חושך זה ממש תנאי לשינה טובה, חשוך ככל שניתן. החדר בו אנחנו ישנים צריך להיות שקט ככל שניתן, כי רעש מפריע לנו לישון בצורה סדירה ורגועה. אז אמרנו חושך ואמרנו שקט, אבל יש עוד דבר חשוב, זה המיטה שאנחנו ישנים בה. המיטה שאנחנו ישנים בה צריכה להיות מיטה נכונה. מה זה אומר מיטה נכונה? זה אומר קודם כל מזרן שמתאים את עצמו לצורת הגוף. אני ממליץ על מזרן שנקרא מזרן טמפור, כי הוא מאוד מיוחד בתכונותיו, ואני אוכל להרחיב אם תרצו אחר כך. ובנוסף, ולא פחות חשוב, ובמיוחד לאנשים בגילכם, השימוש במיטה מתכווננת. ברגע שאנחנו ישנים במיטה מקווננת, כבר לא ישנים ישר, אלא ישנים עם גב מעט מורם, אנחנו נושמים טוב יותר. אם אנחנו מרימים מעט את הרגליים, אנחנו מקבלים זרימת דם טובה יותר, השינה הופכת להיות אחרת לגמרי. זה ממש דבר משנה חיים. בפירוש, דבר משנה חיים. עוד דבר שאני אמליץ עליו, זה הנושא של המצעים. המצעים, הרבה אנשים לא מייחסים חשיבות למצעים. קורה לי שאני מבקר בבתים, ואני רואה שהמצעים שלהם בני עשרות שנים, וזה לא נכון, מכיוון שמצעים מאבדים מתכונותיהם, וכל כמה שנים צריך להחליף מצעים, 3-5 שנים צריך להחליף מצעים. והדובדבן שבקצפת, חברים יקרים, הדובדבן שבקצפת זו הכרית בה אנחנו ישנים. המקום שאנחנו מניחים בו את הראש שלנו, את הדבר החשוב ביותר שלנו. אנחנו מכירים את האמרה, בוא נשים את הראש במקום הנכון, אז אני מתכוון לזה במלוא מובן המילה. אם אני אשאל אתכם שאלה ראשונה, למה צורך, איזה צורך ממלאת כרית, אנשים יגידו לתמיכה בצוואר. וזה נכון, אנחנו רוצים לתמוך בצוואר, לא להתעורר עם כאבי צוואר, עם צוואר תפוס, אפילו כאבי ראש, אנחנו צריכים תמיכה טובה לצוואר. אבל יש עוד נקודה אחת חשובה. הכרית צריכה להיות מספיק גמישה ונעימה כדי שנוכל להרגיש נעים שאנחנו מניחים את הראש, אבל גם לאפשר לנו נשימה קלה ונוחה במהלך כל הלילה.
אנחנו מכירים את אותם אנשים שסובלים מנחירות, גם האנשים שנוחרים סובלים וגם מי שנמצא לידם סובל מאותם נחירות, ואנחנו מכירים עוד תופעה אחת שהיא מאוד, היא קיימת והיא מאוד שכיחה, אבל אנשים לא יודעים מה הסיבה לה. אנשים שמתעוררים עם קרית רטובה, ואפילו עם כל הגוף רטוב מזהה, והם אומרים, וואו, היה לנו מאוד חם בלילה. אבל זה לא נכון. הסיבה להזעה היא לא הייתה החום שנמצא בחדר השינה, אלא חוסר היכולת שלנו לנשום נכון. וברגע שאנחנו לא נושמים בצורה קלה ונכונה, אנחנו פשוט מתחילים להזיע. אז זה אחד הגורמים החשובים של אנשים, אין את המודעות לכך. קרית זה מה שנקרא תרופת פלא ראשונה לשיפור השינה שלנו. קודם כל מתחילים עם קרית. אני תמיד אומר את זה למי שאני פוגש, קודם כל תחליפו קרית. אגב, קרית היא טובה לשימוש בין 3-5 שנים, ולאחר מכן חייבים להחליף אותה, מכיוון שהיא מלאה בצואת קרדית אבק, והיא כבר אינה תומכת בצורה נכונה בצוואר שלנו. אז תזכרו גם את הנתון הזה, כי הוא מאוד מאוד חשוב. זה כמו המברשת שיניים שצריכים להחליף כל פעם, רק קצת, תקופה קצת ארוכה יותר. נכון מאוד. יש פה מספר אנשים שמוטרדים מהבעיות נשימה שלהם. אתה רוצה להרחיב טיפה את הדיבור בנושא של בעיות נשימה בשינה? נכון, תראו, בעיות הנשימה בשינה לבעיות מאוד רחבות, והן באמת נוגעות בכמה אספקטים. האחד זה הנושא של נחירות. ברגע שאתם שומעים בן אדם נוחר, זה אומר שתהליך הנשימה שלו במהלך השינה הוא לא טוב, הוא לא נכון, הוא לא טוב, יש פה בעיה של נשימה. אפשר לפתור אותה בכמה דרכים. הראשונה ואולי הקלה ביותר זה עם קרית נכונה. ואני מכיר אלפי אנשים שאפילו התפטרו לחלוטין מתופעת הנחירות או שהיא ירדה דרמטית על ידי קרית נכונה. והדבר השני זה השימוש במיטה מקווננת, לישון עם גב מורם. תשימו לב שאותם אנשים שנוחרים, לרוב אם הם נרדמים בקורסה או במצב, במנח של ישיבה וקנה הנשימה שלהם פתוח, הם לא נוחרים. רק כשהם שוכבים פרקדן או על שתי קריות, אז הם מתחילים לנחור. והדבר הנוסף, שהוא כבר שלב אחד יותר משמעותי, זה מכשיר שנקרא סיפאפ. סיפאפ זה מכשיר שמחדיר אוויר לתוך דרכי הנשימה שלנו דרך האף בלחץ, ובכך מאפשר לנו נשימה קלה ונוחה בלי מאמץ, אבל המכשיר הזה מותקן רק לאנשים שעברו אבחון במכון שינה או אצל רופא המשפחה, וללא המכשיר הזה הם פשוט לא מסוגלים לישון, הם נחנקים במהלך הלילה. אני בטוח שאתם מכירים אנשים גם שנוחרים, גם שמזיעים בלילה וגם שמתעוררים עייפים בבוקר. וכדי לתת לכם את ההבנה שאדם שקם עייף בבוקר זה אומר שיש לו בעיות של נשימה, אני אתן לכם דוגמה. אם אנחנו הולכים עכשיו לעשות כושר, כושר בחדר כושר לדוגמה, לעשות ספורט, פעילות ספורטיבית, אנחנו הולכים ומוציאים אנרגיה וכתוצאה מכך אנחנו מזיעים. כשאני הולך לישון בלילה, אני לא מוציא שום אנרגיה, אני לא אמור להזיע, אז למה אני מתעורר רטוב? מכיוון שאותו אדם שהתעורר רטוב הוציא אנרגיה במהלך הלילה, כי הוא עשה מאמצים גדולים מאוד לנשום, וזו הסיבה שזה גרם לו להזעה. אז בעצם הוא התעורר עייף בבוקר, כי הוא עבד בלילה בעבודת הנשימה, וזו עבודה קשה מאוד. אגב, יש עוד עבודת לילה קשה מאוד, זה אנשים שרגילים לישון על מזרן קשה מאוד.
פעם חשבנו שמזרן קשה הוא מזרן בריא, שמזרן קשה הוא מזרן אורתופדי, אבל כבר הרבה זמן אנחנו מבינים, גם הרפואה וגם המדע, שמזרן צריך להיות גמיש ותומך בנקודות הנכונות. אנשים שישנים על מזרן קשה, הם מתהפכים כל הלילה מצד לצד, זה סוג של עבודה, ולכן הם קמים בבוקר עייפים ואפילו כאובים מנקודות לחץ שנוצרים להם בכתפיים, באגן וכן הלאה. לכן מזרן צריך להיות מספיק גמיש כדי להתאים את עצמו למבנה הגוף, ומהצד השני לתמוך במשקל שלנו. ובזה אנחנו משיגים שנת לילה רגועה ונעימה. מה קורה לנו למעשה כשאנחנו נשכבים על הגב? הרי בהתחלה אנחנו מרגישים את הלחץ בכל הגוף, ולאט לאט הוא מתפוגג, ואז אנחנו יכולים למעשה להתכנס לסוג של שינה, להתחיל את התהליכים של ההירתמות. מה קורה לנו למעשה? למעשה, מה שקורה כשאנחנו שוכבים במיטה, וזה לא חייב להיות על הגב, אתה מתכוון דווקא על שינה על הגב או על הצד? או... לא, על הגב כדוגמה, דוגמה קלה להבנה. אוקיי, כשאנחנו שוכבים על הגב, על המיטה, למעשה הגוף מקבל מה שנקרא את המנח ואת התמיכה הנכונה שלו על המזרן, בזכות זה שהמזרן תומך והוא גמיש, הוא מקבל, הרי כל אדם שונה במבנה הגוף שלו, לכן המזרן צריך לעשות את עבודת ההתאמה. אותו דבר גם הכרית, אנחנו פשוט נכנסים פנימה לתוך המזרן, לתוך הכרית, בנחת, וכך הגוף מתחיל להאט את קצב פעילות הלב שלו, וזו ההתחלה של השינה. אנחנו קודם כל נרגעים, ואז מתחיל תהליך השינה. אין מה שנקרא כניסה אוטומטית לשינה מהירה. לגוף צריך תהליך, שהוא צריך לעבור תהליך כדי להתחיל להירדם. הייתי מעלה עוד סוגיה אחת, כי אחד האנשים שדיברתי איתו וסיפרתי לו שאני מרצה בפניכם היום, אמר לי, מעניין אותי לדעת את הסוגיה של קימה באמצע הלילה לעשות פיפי. מעניין אותך שאני אדבר על זה? לגמרי, זו אחת השאלות הבאות. אז הקדמתי אותך. לגמרי. בעצם קורה לנו מצב, ויש כאלה שאומרים שככל שאנחנו מתבגרים, אנחנו קמים יותר ויותר לעשות פיפי במהלך הלילה. אז קודם כל, ההתעוררות הזו מפריעה לנו את הרצף של השינה. ושינה, כשאינה ברצף, היא אינה שינה איכותית. אבל השאלה היא, למה אנחנו מתעוררים בעצם לעשות פיפי? מה הצורך שלנו? אז תתפלו, נכון שיש אנשים שיש להם בעיות, פרוסטטה וכן הלאה, שמאיר אותם באמצע הלילה לעשות פיפי, אבל אלה לא הרוב. רוב האנשים שמתעוררים, גם גברים וגם נשים, שמתעוררים ומתעוררות במהלך הלילה לעשות פיפי, זה לא בגלל שהלחץ לעשות פיפי, אלא משהו אחר העיר אותם משנתם, כמו רעש, כמו אור, ואז הם מרגישים את הצורך לעשות פיפי, ולכן הם קמים מהמיטה. זאת אומרת, מהלך השינה מופרע, יש התעוררות, ואז מרגישים את הצורך ברצון לעשות פיפי. אז שימו לב, שאם נשפר את התנאים הסביבתיים שלנו בחדר, ואת כמובן את המצע השינה שלנו, את המזרן, הכרית, המצעים, אנחנו יכולים בהחלט להתפטר מאותה תופעה מטרידה ולא נעימה של קימה באמצע הלילה לפיפי. אני ממליץ לכם, תנסו את זה. אפשר לתת פה עוד המלצה, היות והשינה היא כל כך חשובה, אז למישהו שיש לו את הבעיה של הפרוסטטה, טפלו בבעיה של הפרוסטטה, גם תשנו טוב. אין ספק. אגב, גם שמעתי אנשים שאמרו, אני לא שותה משעה שש בערב כדי לא לקום לעשות פיפי במהלך הלילה. אז אני אומר לכם שזו טעות, אנחנו צריכים לשתות שתייה רגילה, אולי לא להפריז בשתייה לפני השינה,
אבל הגוף זקוק לנוזלים ומים, זה נוזל לחיים שלנו ואנחנו צריכים לשתות מים, אז לא להוריד שתייה בלילה, אבל לא להפריז בשתייה כמובן. כמו שהייתי אומר, באותה מידה, לא להפריז בשתיית אלכוהול. אתם יודעים, בדרך כלל אנחנו לוקחים כוס של יין או כוסית וויסקי בלילה, אומרים שאנחנו נרדמים נהדר. ואני בטוח שלכמה ממכם יש את את ההתנהגות הזאת, לקחת את המנהג הזה, לקחת כוסית של וויסקי טוב או וודקה או כוס יין בערב לפני השינה, ואומרים שזה מרדים אותנו נהדר. ואגב, אתם צודקים, זה מרדים אותנו נהדר, מהר מאוד. יש רק בעיה אחת, משקאות האלכוהול הם משקאות עם סוכרים, וברגע שתהליך ההתפרקות של הסוכר בדם קורה, סוכר מאיר אותנו. אז נרדמנו בקלות, אבל לא לאורך זמן, כי הסוכר מאיר אותנו. אלכוהול זה אחד האויבים הקשים ביותר שיש לאדם לשנת לילה טובה ואיכותית. תזכרו את זה. אני יודע שהמומחיות שלך היא לא מתחום המזון ולא מתחום הספורט, אבל מהידע הרב שיש לך ומהניסיון שצברת ומכל מה שלמדת, יש לך איזה שהם טיפים לגבי מה לא לאכול לפני שהולכים לישון? בהחלט, אני אתן טיפים גם בנוגע לספורט וגם בנוגע למזון. כולנו יודעים, חברים, ארוחה כבדה לפני השינה לא טובה לנו. למה היא לא טובה לנו? כי הגוף צריך אנרגיה בשביל לאכול את המזון, וככל שניתן לו אוכל, מה שנקרא קשה יותר לעיכול, הוא צריך להשקיע מאמצים ועבודה ואנרגיה, מה שפוגע באיכות השינה שלנו. ארוחה קלה בלילה זו הארוחה הטובה ביותר. ואני אתן לכם דוגמה למשהו שאף אחד ממכם אולי לא ציפה. בננה. אנחנו מכירים את הבננה כפצצת אנרגיה. אז תתפלו, בננה גם נהדרת לפני שינה. מכיוון שלבננה יש אפשרות של לגרום לנו להפרשת הורמונים שמזרזים את תהליך ההירדמות שלנו בנוסף, ולכן היא מומלצת לשינה, אבל גם מגוזים וגם כוס חלב, אפילו כוס חלב חם, מה שנקרא הפטנט של הסבתא, מצוין, קורנפלקס, הדברים הקטנים האלה שלא לוקחים מאיתנו ביצה, שלא לוקחים מאיתנו הרבה מאמץ, אלה הארוחות הטובות ביותר ללילה, ירקות כמובן, אלה דברים שעוזרים לנו לא להגיע למיטה עם בטן מלאה. ולעומת זאת, בנוגע לספורט אני אומר לכם, כשאנחנו עושים פעילות ספורטיבית כלשהי, הגוף ממשיך לעבוד עם אותה פעילות גם כשאנחנו סיימנו אותה. ולכן אם נעשה פעילות ספורטיבית כלשהי בשעה 20:00, כשאנחנו נרצה לישון בשעה 21:00, הגוף שלנו עדיין יהיה נמרץ, והדם שלנו יהיה בזרימת דם מהירה מהרגיל, ולכן פעילות ספורטיבית לא מומלצת עד 4 שעות מלפני השינה. הכי טוב בבוקר כמובן, כי אנחנו קמים עם הכי הרבה אנרגיות, בצהריים זה גם בסדר, אבל 4 שעות לפני שעת השינה שלנו להפסיק עם פעילות ספורטיבית, זה מאוד חשוב וזה משפר בצורה משמעותית את השינה שלנו ואת היכולת שלנו להירדם. אוקיי, אלו הם טיפים מאוד מאוד חשובים לנושא הזה של השינה. איך אתה בונה למעשה את המשולש הזה שדיברת עליו, בין התזונה לבין הספורט לבין השינה, מבחינת סדרי עדיפויות, התפיסה של הנושא? אז תראו, אני, כמו שאמרתי, פריק של שינה, אני מאוד אוהב לישון, ואני רואה בשינה חשיבות גדולה מאוד. אני אדם שעובד הרבה מאוד שעות במהלך היום, ואני מספיק הרבה מאוד דברים,
בזכות זה שאני ישן מספיק שעות ומנמנם בצהריים את ה-20 דקות שלי במשך כל יום במהלך השבוע. אני רואה בשינה חשיבות גדולה מאוד, ואני ארד איתכם לפרטים שאני דווקא מדבר על נושא המזרן, על נושא הקרית, על נושא המיטה, אפילו גובה המיטה. תחשבו, האם קל לנו יותר לקום ממיטה נמוכה, או קל לנו יותר להיכנס למיטה ולצאת ממנה ממיטה גבוהה יותר? אפילו לגובה המיטה יש חשיבות. שיהיה לנו הרבה יותר קל לקום ולצאת מהמיטה, ויהיה לנו הרבה יותר קל להיכנס למיטה. מיטה גבוהה מאפשרת לנו את זה, כמובן בהתאם לגובה של כל אדם. דבר שני, זה הנושא של המזרן. אתם יודעים, אני אומר לאנשים, תבדקו אם אתם נכנסים למיטה שלכם עם חיוך. אם שכבתם על המזרן שלכם וחייכתם, כנראה שיש לכם מזרן טוב בבית. אבל אם לא, תמהרו להחליף אותו. באותה נשימה אני אומר, אם יש לכם מזרן בבית שהוא יותר מ-10 שנים, תמהרו להחליף אותו גם. כי מזרן צריך להחליף כל 10 שנים, זה בדיוק כמו הקרית. והדבר הנוסף זה הקרית. יש מגוון כל כך גדול של קריות, היצע עצום של קריות, אבל יש רק חומר אחד שהוא מעולה גם למזרנים וגם לקריות, והוא נקרא טמפור. זה חומר שפותח לראשונה במעבדות החלל של נאסא, זה החומר המקורי, למרות שהרבה משתמשים בזה. והחומר הזה שהפך להיות חומר שממנו מייצרים מזרנים וקריות, הוא זכה להיכנס להיכל התהילה של נאסא, שזה המקום בו שמים את המוצרים שנאסא פיתחו והם הגיעו לתועלת הציבור הרחב. אז אני מאוד גאה להגיד שאנחנו נמצאים שם עם המזרנים והקריות שלנו. כשיהיה לכם את חבילת השינה הזו, עם המצעים המפנקים, עם הסמיכות הנכונות, בקרית והמזרן, במיטה המתכווננת, כשנדאג לחבילה הזו, בואו נתפנה גם לנושא של התזונה, וגם לנושא של הפעילות הספורטיבית. אדם חייב לבצע פעילות ספורטיבית כלשהי, על פי יכולתו כמובן, ואדם חייב להקפיד על התזונה שלו, כי זה משהו שהוא קושר את המשולש שלנו להבטחה לחיים בריאים. ואני אומר לכם, על אחד כמה וכמה, אם יש מביניכם אנשים שהם אינם בקו הבריאות, עליהם להקדיש יותר תשומת לב לשלושת הדברים שדיברנו עליהם. פעילות גופנית, מזון בריא ושינה. שינה בפירוש עוזרת לרפא מחלות. היום הגענו למצב שרופאי משפחה שואלים את הפציינטים שלהם, תגיד לי, איך אתה ישן בלילה? ספרו לנו איך אתם ישנים בלילה. כי הרבה פעמים הם מגלים שהרבה מהבעיות של האדם מגיעות מכך שהם לא ישנים טוב בלילה. ואני מאוד שמח שהתהליך הזה יתקבל, כי פתאום אנשים מתחילים להבין כמה השינה משפיעה עלינו, כמה היא משפיעה על המצב רוח שלנו, כמה היא משפיעה על היצירתיות שלנו, על החשק שלנו לעשות דברים ולבצע כל מיני פעולות, על כך שאנחנו נחמדים, על כך שאנחנו מחייכים יותר, נמרצים יותר. כל זה מושפע משינה. וברגע שאנחנו נזכה לשינה הטובה הזו, כמו שאמרתי, זה משנה חיים. ואני רואה את המקרים, אנשים מגיעים אליי ומספרים לי סיפורים שהם חשבו שהם ישנים, אנשים בני 60, בני 70, בני 80, חשבו שהם ישנים כמו שצריך. ואז הם גילו את השינה הנכונה ואמרו, חבל שגילינו את זה רק היום. אבי, אנחנו נמצאים פה ורואים אותך ושומעים אותך בעזרת טכנולוגיה שנקראת זום, בעזרת הטכנולוגיה של המחשוב וכולי, אבל תרחיב טיפה את הדיבור על הטכנולוגיה שאותי באופן אישי מסעירה, וזה את הטכנולוגיה של הייצור של הטמפור וכל
נושא, איך הגעת לזה ואיך אתם עושים את זה למעשה. זה מדהים שמשלבים את הטכנולוגיה הזאת עם שינה טובה. נכון. ראשית אני רוצה לומר לכם שאני לא מצפה מאף אחד ממכם להיות מומחה לשינה. אותו דבר אני אומר, שאני לא מצפה מאף אחד מכם להיות מומחה איך רוכשים מזרן, איך רוכשים מיטה, איך רוכשים קרית. הרי כמה פעמים יצא לנו לרכוש מזרן ומיטה במהלך חיינו. אני חושב שמכוניות קנינו יותר מאשר מזרנים. ולצורך כך, אנחנו בהולנדיה, בסניפים שלנו, הכשרנו את האנשים שלנו לא להיות מוכרים של מיטות ומזרנים, אלא להיות מקצוענים ולתת לכם את העזרה להגיע להחלטה הנכונה מה המוצר המתאים לכם. ואנחנו שם כדי לעזור לכם לבחור את המוצר המתאים. ואני אתן לכם דוגמה, דיברת על טכנולוגיה, ואני לוקח את הטכנולוגיה של נאסא. הטכנולוגיה של נאסא היא מהפכנית. מי שנוגע במזרן או בקרית הזאת בפעם הראשונה אומר, וואו, מה זה? זה לא מזרן קפיצים, זה לא מזרן גום אוויר, זה משהו אחר. ונכון, זה משהו אחר. ולקחנו כטכנולוגיה הזאת, הכנסנו אותה לתוך חדר התנסות, בתוך החנות, בכל חנות יש לנו חדר התנסות, ששם אפשר ממש לשכב, להרגיש, אפילו המיטה נעה וזזה עם הסבר בטלוויזיה, בצורה ווקלית וגם ויזואלית, ומסביר בעצם איך הגיעו מהטכנולוגיה הזאת. הטכנולוגיה פותחה כדי להפחית לחץ מאסטרונאוטים בזמן השיגור והחזרה שלהם לכדור הארץ. מפה הסיקו את המסקנה המאוד ברורה, שזה משהו שיכול לשפר את השינה שלנו, כי בעצם בשינה שלנו, כמו שהזכרתי לפני כן, מזרנים קשים או מזרני קפיצים רגילים, זה שינה שנותנת עלינו נקודות לחץ וחוסר נוחות וחוסר נעימות. ואם המזרן ידע לקלוט אותי בצורת הגוף שלי בצורה נכונה, הוא יפחית לחץ, הוא יאפשר לי פשוט להיות נינוח על המיטה שלי. אותו דבר הטכנולוגיה של הרמת המיטה, הכוונון של המיטה, גם ברגליים וגם בגב. לא מעט שמעתי אנשים שאמרו, זה מיטת בית חולים, ואני אומר, לא. הלוואי ובבית חולים היה כזה. נכון, גם בבית חולים יש מיטה שעולה ויורדת, אבל האפשרות שלנו בחדר השינה שלנו במהלך הלילה לכוונן את המיטה כדי לנשום טוב יותר, אפילו כדי לצפות בטלוויזיה או לקרוא ספר, אבל זה הפחות חשוב. היותר חשוב זה להשיג תנוחת שינה נכונה, וכן, ישנים מכוונן במהלך הלילה. זה מהפכה, זה בפירוש מהפכה, אבל את המהפכה אנחנו מתחילים פה בראש. וכשתתנסו אצלנו בחנויות ותקבלו את ההסבר הנכון, תראו כמה הדבר הגיוני וכמה חבל שעד היום לא היה לכם את זה בבית. נשמע, אתה אמרת משפט שתפס אותי מבחינת האלגוריה, מבחינת המשל שלו, ושבנאסא השתמשו בזה לשיגור כדי לצאת מכדור הארץ ולחזור בחזרה, כדי לרקח את זה. אבל כל פעם שאנחנו הולכים לישון, אנחנו יוצאים מאזור החיים שלנו במרכאות כפולות, כשאנחנו מתעוררים, אנחנו חוזרים בחזרה. אז אנחנו צריכים לדעת איך לצאת נכון, ואיך להיכנס בחזרה נכון. יפה אמרת. אתה יודע, במשך שנים ארוכות, אם אני הולך יותר 150 שנה ויותר, אנשים בעצם חשבו שבזמן השינה זה איזשהו תהליך של מוות זמני. אף אחד באמת לא ידע מה קורה לנו בזמן שינה, ולמה בכלל אנחנו ישנים. זה משהו שהתחילו לחקור אותו בכ-100-150 שנה האחרונות. ואז למעשה התחילו להבין שזה לא מוות, שזה לא מוות זמני. התחילו להבין שבעצם בשינה יש תהליכים שקורים לנו גם נפשיים וגם פיזיים, שהם הכרחיים לגוף. לא תמצאו את האדם שיכול לחיות ללא שינה. אתם יודעים, עכברי מעבדה, אחרי מספר ימים ללא שינה, הם מתים. אחד משיטות העינוי הסיניים, זה שלא נותנים לנחקר לישון, ואז
הוא כבר אומר כל מה שהוא רוצה, מה שנקרא הוא מודה במה שהוא לא עשה. זאת אומרת, שינה היא הכרח ואין גיבור ללא שינה. ולכן אנחנו היום יותר ויותר מבינים שזה משהו שהוא הכרח לתת לו תשומת לב מלאה והתייחסות מלאה של הזמן שלנו, של המשאבים שלנו, כדי לשפר את איכות החיים. אני כל הזמן מדגיש לשפר את איכות החיים. אתם יודעים, לי יש הורים שיהיו בריאים, אמי בת 90, אבי בן 92, אנשים מאוד פעילים, אנשים שישנים טוב. ואני יכול לומר לכם, באחריות מלאה, שהאחריות של, על הבריאות שלהם, בצורה משמעותית, היא גם השינה שלהם. ואני יודע כמה השינה הזו משפיעה על איכות החיים שלהם, ועל אורח החיים שלהם. ולכן אני קורא לכל אחד ואחד ממכם, תעשו את כל הנדרש כדי לשפר את איכות השינה שלכם. כי זה פשוט ישפר את איכות החיים, ממש כך. זה אין ספק, רק אחת מהסיבות שהחלטנו ללכת לסדרה של הרצאות בנושא השינה, נושא הדחיינות והמחשבה של האנשים, אוקיי, שמעתי, ויש תהליך של עיבוד המידע בעין, ויש תהליך של עיבוד המידע באלף, כי ההכחשה משחקת וכו' וכו'. מה אתה יכול, אם אתה יכול, לספר לנו על הדחיינות של האנשים, הניסיון שלך בנושא הזה? אתה יודע, זה דבר שהוא די מובן, כי זה אחד הדברים שהכי קל לדחות אותו. אני אתן לך לדוגמה, אם אני אגיד לך ארוחת צהריים עכשיו, בוא נלך לאכול, בשעה 14:00, אתה תהיה רעב, תגיד לי, אבי, אין לי זמן עכשיו, אוקיי, אז אתה תאכל ב20:00. ואתה לא תוותר על האוכל. אבל מה קורה בזמן שינה? אנחנו למעשה לוקחים בחשבון מראש שזה משהו שאני יכול לקצץ ממנו, פשוט לקצץ ממנו, ובכך להשיג במחשבה, ואני אומר במרכאות, להשיג יותר. אנשים שדוחים שינה זה מסיבות של יש להם יותר מה לעשות, הם צריכים ללכת לפה, צריכים לעשות שם, רוצים להספיק יותר, ואז הם אומרים, אוקיי, אנחנו נדחה את השינה שלנו, נלך לישון לא בשעה 10, נלך לישון בשעה 12, ולא ב-12 כי אני רוצה לראות עוד פרק בסדרה, נלך לישון בשעה 1. הפגיעה היא כל כך קשה, שבעצם הקלות הזו שאנחנו דוחים את השינה, היא באוכרנו. ולכן הלוואי והייתה איזושהי אפשרות לתכנת אותנו, שב-10 זה 10, ולא דוחים, כי הדחייה הזו משפיעה עלינו לאורך זמן. אגב, לילה אחד שדחיתם את השינה, ואמרתם, אני אשן פחות הלילה הזה, אתם מושפעים מכך במהלך שבוע שלם, לוקח לגוף לאזן את עצמו מחדש ולהתאים לשעון הביולוגי שלו שבוע ימים. אז תגידו לי אתם, האם שווה לעסוק בדחיינות שינה? לא.